חבר הכנסת, עברנו בחצר. ברכה והצלחה, להמשיך בלסוד את האבות. ובין זה בכל ארץ הקודש, אתה ממשיך גם בעניין זה. בעזרת השם, הברכה של הרבי למשפחה ולבריאות טובה של כל המשפחה, אנחנו זקוקים. עד שאמרתי, גם בעניין הצליח, גם בעניין זה, זה רק בצל ההתחלה, כי נשאר לך ורק נעשה. אבל לאחר זה יהיה זה עיקר להמשיך במסורת המשפחה, ואחר כן בצופו גם בעניינים בכנסת. בעזרת השם, אנחנו זקוק, הממשלה הזאת של כבודו, ואנחנו, והיא זקוקה לברכתו. מצד הברכה שלי, יש להם ברכה בכפליים, ושלוש פנים ככה, והיא לחומשת שהיא ים בחזק, על המשמרת שלים עשרם, ושלים עשרורת, ושלים עשר תורה, שבזה פה בכל השמיניות של כל העניינים. ובאיש גודל במשפחת מסורת שלה בחצר, אין צורך להביא להיות לו זה ולבהר איפה. ורק את זה בשביל שמחה וטוב ליבו. תודה רבה, כבוד. הצלחה והצלחה. תודה רבה, תודה רבה. אם אתה זקוק לנפלאות בשביל זה, אז היה במשפחת אבי חצר, רואים נפלאות על מינים ואפלים וגם באמצע. ברוך השם, זכות אבות, אבל זכות גם של כבודו לארץ ישראל ולביטחון ארץ ישראל, היא זכות גדולה מאוד לכל אחד מאיתנו. כפי שאמרתי, זה דין תלוי בסוכנות שלי והברכות שלי, אבל יש לכם כל זה מיודע של הקדוש ברוך הוא, על מי הפסוך הקדוש של הרחב. בעזרת השם.